אם שמעת שאישה התגרשה, אל תחשוב שיהיה איזה פרוצה בגלל שהיא גרושה. אל תחשוב שהיא פסולה כי היא התגרשה. יש כאלה שלא מתחתנות. יוצאות אחרי שבועיים חותכות, מתחילות, חוזרות. גרושה הייתה רק עם בעלה עד שהיא התגרשה. אז איך הגענו למצב כזה שהיום אנשים פוסלים גרושה? כי היא גרושה. איך? והפוסל במומו פוסל. עכשיו נתקלתי בסיטואציה כזאת כואבת. שהורים שפסלו גרושה לבן שלהם לפני 7 שנים, בשנת 2018, היו צריכים להתחתן בינואר 2018. ביטלו חתונה חודש לפני, כי הם לא קיבלו את זה שהיא גרושה. אבל רווקה שהייתה עם מי יודע כמה, עצם זה שהיא רווקה זה יותר טוב. גרושה שעשתה כדת וכדין, התחתנה. היא לא תמיד אשמה, אולי בכלל לא אשמה, שזה מה שהגורל ככה רצה לה וככה קרה לה. פסלו אותה. להורים האלה שתי בנות ובן. אחת הייתה נשואה ואחת התחתנה שנה אחרי. הגבר הזה בסוף גם התחתן עם רווקה, שבימים אלה ממררת לו את החיים. הוא הולך להתגרש ממנה עם שני ילדים. ושתי הבנות שלו, שתיהן כבר גרושות. אחת גרושה עם 3 ילדים ואחת גרושה עם ילד. עברו רק 7 שנים מאז שביטלו חתונה עם אישה גרושה. אבל איך הפכו אישה גרושה לפרוצה או למחלה? אין לי מושג איך. לא פוסלים אישה כי היא גרושה. יש הרבה דברים שעליהם אפשר לפסול. בטח לא על העבר שלה, שמסכנה טעתה או לא הלך לה. אבל מי ששופט ודן אנשים כאלה, בסוף שופטים אותו כמו שהוא שפט אחרים. פוסלים אותו כמו שהוא פסל אחרים.